רבנו אריה הקדוש, שהיה מגדולי המקובלים בכל הדורות, ולמעשה גילה לעם ישראל את כל תורת הקבלה, שאלו אותו פעם, במה זכה למדרגות כל כך גדולות, שהיה גבוה ממלאכי השרת. ותלמידו הגדול, רבנו חיים ויטל, מספר שידע שיחת עופות, שיחות קלים, שיחות מלאכי השרת, יכל לבקר בכל ההיכלות, ואין ספור השגות וחוכמה זכה לזה. שאלו אותו פעם, את רבנו אריה הקדוש, כיצד זכית לכל המדרגות האלה? אמר רבנו אריה הקדוש, שתי דברים זיכו אותי בזה. אחד זה שכל ברכות הנהנים, שאנחנו מברכים, שותים, מברכים שהכל נהיה בדברו, אוכלים תפוח, מברכים בורא פרי העץ. אמר רבנו אריה הקדוש, שהיה משתדל מאוד מאוד להגיד את הברכות האלה בכוונה. כוונה להודות לקדוש ברוך הוא, זה שהוא נתן לי, זה לא דבר מובן מאליו, שיש לנו אוכל ומחיה וכל מה שאנחנו צריכים. ואמר רבנו אריה הקדוש, שהנקודה הראשונה שהוא זכה לזה, זה היה שהוא כיוון, שהוא אמר את הברכות בכוונה גדולה. דבר שני, אמר רבנו אריה הקדוש, שהיה משתדל ומכוון מאוד לעשות את המצוות בשמחה. מהי השמחה במצוות? השמחה במצוות הזה, שאנחנו זכינו להיות יהודים, שומרי תורה ומצוות, ואנחנו כל מצווה ומצווה, זה בעצם מתנה גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מכיוון שגודל השכר וגודל התענוג והתקשרות הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה ובעולם הבא, מכל מצווה אין לשער. אמר רבנו אריה הקדוש, אני הייתי מתבונן במתנה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שזה המצוות, והייתי מגיע לשמחה גדולה מאוד בקיום המצוות, ועל ידי זה זכיתי לכל המדרגות שקיבלתי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.